היי, קוראים לי יולי, והשם החיבה שלי זה לולקה בלולקה. אני אוהבת שופינג, מניקור, פדיקור. אני אוהבת ורוד ושוקולד, אבל זה מה זה משמין, יואו! אני אוהבת לדבר עם חברה שלי, אבל לפעמים היא שואלת אותי שאלות קשות. אם תנחשי כמה שקלים יש לי ביד, אני אתן לך את שלושתם. אני לא מבינה מה היא רוצה ממני הסתומה הזאת. היום הייתי בבית ספר ועשיתי מבחן באנגלית. המורה היה מה זה חמוד. תודה, נכון יפה? יאמן. הראיתי לו את המניקור שלי. אחי, אני אוהבת לאכול טוסט. אני תמיד שומרת אותו דיאטטי. היא שאלה אותי אם לחתוך את זה לשתיים. מה נראה לה? זה משמין. בסך הכל אני ממש מאושרת, ואני לא מבינה למה אומרים שאין שכל אין דאגות.